טוב, לפנות בוקר צה"ל חשף מנהרה רביעית של חיזבאללה. המבצע שלנו לשלול לחיזבאללה את נשק המנהרות מתקדם לפי המתוכנן. הוא יימשך עד שישיג את כל יעדיו. בעקבות פיגועי הטרור הרצחניים ביהודה ושומרון בשבוע שעבר, לקחנו פעולות תקיפות הן בביטחון והן בהתיישבות. בביטחון כוחותינו איתרו וחיסלו שניים מהמפגעים, השלישי הסגיר עצמו לכוחותינו, ולגבי הרביעי הם פועלים בנמרצות כדי למצוא אותו ונמצא גם עמו את הדין. אני הוריתי לזרז את הריסת בתי המחבלים, כך עשינו אמש, כך נעשה בימים הקרובים, ככל שבית המשפט מאשר את הריסת הבתים. שללנו אישורי עבודה לחמולות של המחבלים, ובניגוד לנוהג שהיה עד כה, הוריתי בתוקף תפקידי כשר הביטחון לא להחזיר את האישור או לא לבטל את האישור אוטומטית אחרי תקופת השמירה. זה חוזר לשר הביטחון, יימשך ככל שאני אחשוב שצריך לקיים את השלילה הזו. העברתי מסר ברור לחמאס, לא נקבל מצב של הפסקת אש ביהודה ושומרון והפעלת טרור, או יותר נכון, לא נקבל מצב של הפסקת אש בעזה והפעלת טרור ביהודה ושומרון, ונגבה על כך מחיר כבד. בהתיישבות הנחיתי להסדיר את מעמדם של אלפי בתים ביהודה ושומרון, להקים שני אזורי תעשייה חדשים ליד אבני חפץ וליד ביתר עילית, ולאשר 82 יחידות דיור חדשות בעופרה. יהיו צעדים נוספים. הטרוריסטים הפלסטינים חושבים שהם יעקרו אותנו מלב ארצנו, במעשינו, בעוז רוחנו. אנו מבהירים להם ולעולם כולו, אנחנו כאן כדי להישאר. קראתי לאחרונה שוב אמירה חדה מאוד של מרטין לותר קינג, המנהיג האמריקני הדגול לזכויות אדם. הוא אמר, הנה הציטוט, כשאנשים מבקרים את הציונים, הם מתכוונים ליהודים. זוהי אנטישמיות. אני מברך את ידידי קאנצלר אוסטריה, סבסטיאן קורץ, שתחת מנהיגותו, האיחוד האירופי קרא לאמץ את ההגדרה הזו של מרטין לותר קינג. אנטי-ציונות היא ביטוי של אנטישמיות. אדם לא יכול להגיד שהוא לא נגד אמריקנים, אבל הוא רק חושב שאמריקה לא צריכה להתקיים. כפי שאדם לא יכול להגיד שהוא לא נגד יהודים, אבל הוא רק חושב שמדינת היהודים לא צריכה להתקיים. אני מודה לקאנצלר אוסטריה שפעל לחשוף את האבסורד הזה ולהגדיר במדויק את האנטי-ציונות כסוג של אנטישמיות. השבוע אנחנו נקיים את המפגש הפסגה ה-50 יוון וקפריסין. נעשה את זה במערך הסייבר הלאומי בבאר שבע. דבר, אירוע ראשון מסוגו, אבל לא אחרון. אנחנו נחתום על הסכמים בתחום הגנת הסייבר וטכנולוגיה ונקדם את התוכנית להנחת צינור גז בין ישראל לאירופה. אני מקווה שהתוכנית הזאת תצא לפועל משום שהיא תהפוך את ישראל למעצמת גז, לא אזורית, אלא כבר בקנה מידה רחב יותר, אפילו עולמי. זהו עוד ביטוי לפריחה המדינית של ישראל שהיא בשיא של כל הזמנים והיא ממשיכה לעלות. ביחס לעיקור תעריפי החשמל, שר האוצר עובד על תוכנית מול רשות החשמל ושר האנרגיה כדי לצמצם למינימום כל התייקרות. הוא יגיש את ההצעות במהלך הימים הקרובים, אבל עוד קודם לכן אני חייב לומר, לאחרונה היו הקטנה של מחירי הדלק ב-8%. זה עולה הרבה מאוד לכל משפחה וזה חוסך הרבה כסף למשפחה. בשלוש שנים האחרונות מחיר החשמל בישראל ירד ב-15%. הוא נמוך באופן משמעותי מהמחיר של מחיר החשמל במדינות המפותחות, מדינות ה-OECD. שר האוצר עובד באופן כזה שגם ההתייקרות אם היא תהיה מינימלית, ונמשיך לדאוג להמשיך את הוזלת המחירים לצרכן. היום התפרסם מדד המחירים לצרכן, יש ירידה. התפרסם ביום שישי. הוא ירד ב-0.3%, ירידה. גם המזון ירד, וגם הדיור ירד, ואני חושב שזה דבר מבורך, זו תוצאה של מאמץ בלתי מתפשר בהורדת יוקר המחיה,
שאנחנו מובילים יחד עם הממשלה, זו הצלחה לא מבוטלת. ונדאג שהמחירים הללו ימשיכו לרדת. תודה רבה לכם.